ירידה משמעותית בשנים האחרונות במספר הנרשמים לנישואים ברבנות, האם מדובר בעניין אידיאולוגי או אולי בסתם עניין של נוחות? ואנחנו מדברים עכשיו על ירידה משמעותית בנישואים דרך הרבנות, ואנחנו רוצים להגיד שלום לשניים, לרב נחמיה רוטנברג. שלום, ערב טוב. ולאורי קידר. רב של סביון. רב של סביון, יפה, הסתדרת. ואורי קידר מישראל חופשית. סגל אומר להיות רב, אז של סביון. אם כבר, אז אני כאילו, אם אתה צריך שמה שאני מסתובב באזור. מתחילים הרב רוטנברג. מה זה, הרבנות לא אטרקטיבית, או שזה עניין אידיאולוגי, מה זה, הירידה הזו מאיפה היא נובעת? קלמן והראל, תראו, הרבנות בארץ היום מהמונגשות ביותר שיש, רק מה, יש תופעה עולמית דרך אגב, שאנשים לא פחות מתחתנים, סתם, כתופעה עולמית. מה זה מונגשות? מה זה הרבנות מונגשת? מונגשות הכוונה היא, מסבירים יותר, מאירים פנים, עובדים על זה יום יום. אני אומר את זה כאחד שהייתי רב בחוץ לארץ הרבה שנים, יש היום קהילות בחוץ לארץ ששולחים את הזוגות שלהם להירשם בארץ, כי היום בכל פרמטר לאט לאט צריך לעבוד עוד, צריך עוד הרבה לעבוד, אבל זה הולך טוב. רק מה, יש תופעה עולמית שאומרת, בוא לא נתחתן, למה להתחתן? בכלל, תופעה שלא שייכת בכלל לעולם היהודי, זה מחלחל כמובן גם אצלנו. לא, זה לא, אבל אם מה שאתה אומר זה נכון, אז היינו צריכים לראות ירידה ברבנות וירידה גם בנישואים אזרחיים, כי אתה אומר, כולם לא מתחתנים. דרך אגב, יש ירידה ב-7% של נישואים אזרחיים, אבל הנושא הזה של הארגונים. רות נידר עושה עם הראש, לא. לא, כי אני חושב שאלף הספירה היא לא נכונה. בית, אני חושב שהנתון שאוספת עכשיו, שיש אנשים שמגיעים מחול במיוחד כדי להתחתן ברבנות, זה רק מראה שהנתונים יותר גרועים. רישום, לא להתחתן, להירשם. אבל השאלה, אם אנחנו לא עושים, אתה יודע, יושבים פה, ואנחנו כולנו אנשים, שלושתנו מאמינים, ואנחנו גם יודעים שיש, בקרב, ותכף נשמע את אורי קידר, בקרב ציבור חילוני, לא דתי, תהיות, מענות, טענות ועלנות על הרבנות, על היחס שלה. אי אפשר להתכחש לזה שזה גם כן דוחף אנשים החוצה, דוחף אנשים למקומות אחרים. אחד המשמעי הרבנות עובדת יום יום, משרד התורות והרבנות, גם משרד התורות, גם הרבנות, שיהיה יותר מונגש, יותר מוסבר, כי אכן אדם לא דתי, אין אצלי אדם חילוני, אדם לא דתי, שבא למקום דתי, צריך באמת לקבל הסבר יותר ברור, יותר רחב, ואכן עובדים על זה, כי זה דבר שהוא לא יודע אותו. טוב, אורי יגיד לך שזה לא עניין של הנגשה, ולא עניין של מעליות יותר נוחות, אלא זה עניין אידיאולוגי, נכון? קודם כל, אני חושב שצריך להתחיל בזה שהירידה הזאת היא ירידה רוחבית, היא לא ירידה רק של חילונים. אנחנו רואים יותר ויותר אנשים, גם אנשים דתיים, אורתודוקסים, מאמינים במונחים שאתה משתמש בהם, שמתחתנים מחוץ לרבנות. אני חושב שהסיפור פה, וזה גם חשוב להגיד, הטענה היא לא שהאנשים הם לא נחמדים, או שהפקידים לא מאירי פנים. הסיפור הוא שהציבור הישראלי באלפיו, כל שנה באלפיו, אנחנו כרגע מדברים על מספרים שב-2050 אף אחד לא מתחתן ברבנות בקצב שאתם נמצאים בו, בוחר להתחתן בדרכו. אני יכול להגיד לכם שהארגון שלנו מחתן זוגות מחוץ לרבנות. אני אגלה לכם סוד שהוא לא כל כך מפתיע אתכם כנראה. רוב החתונות האלה, באיך שהן מתנהגות, הן חתונות עם מאפיינים יהודים מסורתיים כמעט לכל דבר. הם יצטרכו להתגרש גם ברבנות. לא נכון, לא. זה נקודה ראשונה, וגם הם לא התחתנו בעזר. הם לא התגרשו ברבנות, אבל שלך ושלי לא יוכלו להתחתן. זה בדיוק מה שאני אומר, היום רישום הנישואים ברבנות יש לו משמעות. דיברת על רוחבית. אז אני רוצה רגע, בוא נתחיל רגע, נתחיל רגע מהסטטוס החוקי, נחזור היסטורית ואז נתקדם הלאה. אתה יודע מה, הפוך, נתחיל היסטורית. עם ישראל הסתדר איזה שנה, שנתיים בלי רבנות. הרבנות התחילה ב-1921. נכון. התחלנו, זה דבר ראשון. דבר שני, זוגות ישראלים שלא התחתנו בחול, ושהם יהודים בציבור, זה הרי מה שמשרד הדתות ניסה להתפאר בכותרת, אמרו ירידה בנישואים אזרחיים, כי הישראלים כבר לא צריכים את הסיפור הזה. הם יהודים ישראלים, מתחתנים בארץ, ידועים בציבור, לא צריכים לדווח על זה לרבנות, גם לא מדווחים למשרד הפנים, כי בדיוק הם רוצים למנוע את מה שאמרתי, כי הם לא רוצים להתגרש ברבנות, כי הם לא רוצים שום קשר לרבנות, וזה לא ממקום שהם לא רוצים קשר ליהדות. הם לא רוצים כסף למשרד הזה, והם גם לא רוצים שמישהו יבוא ויגיד להם בסופו של דבר. אני אגיד לא, נכון, אבל אם אחד זוג כזה, וזה מעניין, שאלה משפטית עולה לי, אם זוג כזה צריך להגיע לאיזשהו מגע עם המדינה, בהקשר לידות בציבור שלהם, באותו רגע הם הופכים מבחינת התפיסה היהודית הרבנות כנשואים, לא? לא, מבחינת מדינת ישראל הרשמית, החוקית, ידועים בציבור בישראל מקבלים כל זכות,
כל זכות שיש היום. זה אני יודע, אבל אם הם לא צריכים להתגייס, הם לא יהיו חייבים מבחינת הרבנות להתגייס, לעשות... התשובה היא כן, התשובה היא חד משמעית כן. ומה יקרה אם לא יתגרשו ברבנות? הבעיה שאני רוצה להסביר גם, הוא דיבר על הנושא הזה של רישום. לאחל לכולם, נישואים ארוכים ולא גירושים. של רישום שאתה בא לרבנות בשביל שיכירו בך או לא יכירו בך. יש פה משהו גם, לדעתי, לא רק רחב, משהו ארוך טווח. אתה מונע מילדיך. אם אני רוצה שהבן שלי והנכד שלי יתחתנו עם הבת שלך והנכד שלך ושל כל אחד, אם אני לא אשמור באיזשהו מסגרת, הם יסבלו אחרי זה. זאת אומרת, המערכת של הרבנות זה איזשהו מסגרת. נכון, אני חזרתי לנושא של ההנגשה. למה תסביר את ההלכתית? למה הבן שלי והבת שלו לא יוכלו להתחתן? כי מה? בגלל שבעוד 20 או 22 שנה, אם לא נעשה שום דבר במסגרת, יבואו, יגידו, מי זה? מה מדובר? יהודי, לא יהודי. יצטרכו, הקשר, לא רק השם, אתה מעכב בפניהם, אתה עוצר, לא נותן להם את האופציה. הם לא נשואים, ממזר הוא ילד שנולד לאישה נשואה מגבר שאינו בעלה, תקן אותי אם אני טועה. להלן, אם הם לא התחתנו, אין ממזרים, האירוע נגמר. הגבר יכול לקדש אישה לא רק בנישואים, וזה העניין. בוודאי, אחרי זה הסיפור. בסוף התקופה. ולכן הגירושין יותר חשובים מהנישואים בהקשר הזה. כי אתה שוב, עזוב, אתה יכול לחשוב שזה ממבו ג'מבו, אבל בסופו של דבר, אם אנחנו רוצים להישאר עם אחד, הרי מצב כזה שזוג כזה כאילו נפרד ומתגרש, בלי לקבל גט, ואחר כך נולד ילד אחר, מבחינת היהדות זה ממזר. אני חושב דבר אחד, אנחנו בסוף כיהודים משפחה. משפחה מתאמצים, לפעמים נכון, באים לרבנות, לפעמים פרוצדורה, וכשוב אני אומר, ההנגשה היא חשובה. כן, אבל הוא אומר לך, עזוב, הוא מדבר איתך לא על פרוצדורה, בשביל... אלא לא, תפיסת נכון, עולם. על תפיסת עולם, בוא, אל תמנע מהילדים שלך בעוד עשרים שם. ובואו נדבר בכל זאת על כן. עוד נתון. כן. בסדר, יש לנו היום 400,000 ישראלים דוברי רוסית בישראל, מבחינתכם הם לא יהודים, מבחינת הציבור הישראלי, יהודים וישראלים לכל דבר, הם מבחינתכם בכלל לא בסיפור. זאת אומרת, אותם, זה לא שאתם לא רק לא מוכנים לחתן, גם המדינה אומרת להם, חבר'ה, אתם ישראלים, שירתם בצבא, שילמתם מיסים, חס וחלילה נהרגתם פה, להתחתן בקפריסין, סו לקפריסין. וצריך לתקן את זה, וצריך לטפל בבעיה, אבל יש לך רגע, שנייה, תן לי להמשיך. יש לך אוכלוסייה, קהילה להט"בית, גם הם, אתם חבר'ה, אזרחים, שווים, הכל בסדר, להתחתן בקפריסין. אחת הסיבות שאנשים כמוני לא מתחתנים ברבנות, זה שאני לא מוכן לקבל פה את הזכות שהחברים שלי שיושבים איתי במשרד, בצבא, כן, אבל הניסויים ברבנות הם ניסויים דתיים, ואתה מדבר על... אתה לא מחפש... כשאני דיברתי על אנשים מחוץ לארץ שבאים, זה לתת לזה תוקף מסמכי כזה שבעוד 20 או 30 שנה, שיהיה להם ילד שיסתובב בארץ, שהם יהיו נמצאים תחת מסמך. אורי, שאלה, איך אתה רואה ניסוי תערובת, מה שאנחנו קוראים יהודי וגויה או להפך? איך אני רואה? כן. נישואים של יהודים ולא יהודים. אני חושב שבגדול, קודם כל, לאדם, נגלה לכם סוד, אין דרך למנוע שום דבר כזה. אני אגיד לכם עוד דבר שלא יודע, פעם הראל שאל אותי, תן לנו איזה סקופ. אני התחתנתי בחתונה שלי היה חשוב, שהחתונה תהיה יהודית, מסורתית, אורתודוקסית. חיתנה אותנו חברה שלנו, הרי כולכם יודעים טוב ממני, לא צריך רב כדי לחתן. כן, כן. ההלכה לא מדברת על רב. לי זה היה חשוב. לה... הרישום הוא חשוב שנייה. את הרב. הנושא של הרישום הוא חשוב מאז שהקמתם את הרבנות, הסתדרנו איזה שנה, שנתיים בלי זה כאמור. אני חושב שהסיפור הוא שבסופו של דבר, אם רוצים לדבר על עם אחד, אי אפשר להתחיל לדבר על עוד 700 דורות קדימה. לא, בלי על עם אחד, שאלתי אותך איך אתה רואה ניסוי את הערובת. אני חושב שבסופו של דבר, אדם שרוצה שמתאהב ורוצה להתחתן עם אדם אחר, הוא התחתן איתו, תקרא לזה ככה, תקרא לזה ככה, תקרא לזה איך שאתה רוצה. זה בעייתי מבחינתך, אבל אני שואל, זה מדיר שינה מעיניך, זה מציק לך? לא, מה שמדיר שינה מעיניי, זה איך אנחנו מרחיבים את הגבולות של הסיפור הזה שנקרא העם היהודי, כי אני רוצה ואני מרגיש מאוד שמח להיות חלק מזה. האם חושבים שאפשר למנוע את זה על ידי פקידים נחמדים יותר או פחות שירשמו או לא ירשמו? אנחנו רואים, הציבור הישראלי מצביע ברגליים. אני רוצה להגיד דבר אחרון בהקשר הזה, כי נראה לי שאתם בדרך לאייטם הבא. אני חושב שהגיע הזמן שאנחנו גם נראה את זה במערכת הבחירות הקרובה. כי הציבור הישראלי שם, המפלגות עוד לא.